דודה בחלקת השושנים והביתה כשהוא חוזר מחייכים כל השכנים אם חלילה יש למישהו פצעו אולי מחאו הוא נותן לו מין כדור שכזה שעושה לו טוב שעושה לו טוב מי צריך יותר מזה? דוקטור יארין מושיט עזרה ואומרים אצלו בתור אם חלילה תחוש ברע לך אליו הוא יעזור ייכנס אצלו בקליניקה שמה בפינת הרחוב שום לך כדור שכזה שעושה רק טוב שעושה רק טוב מי צריך יותר מזה דוקטור יארין אדם יקר ואהוב על הבריאות מאושר שיודע איך לחיות אם פתאום ניחוש תופס אותו רוגז ואולי מחאור הוא לוקח מין כדור שכזה שעושה לו טוב שעושה לו טוב מי צריך יותר מזה זה עושה לי טוב, זה עושה לי טוב. מי צריך יותר?